לגבי בית המשפט, זה ברור קשה מה שרוצים להחליש אותו, והדבר הוא, אני אגיד לך דבר קצת מעציב. קודם יוצרים אצל ציבורים מכובדים, ושרבות הרבה מהציבורות העתיד שאני באופן אישי משתייך אליה, יוצרים דימוי של בית המשפט שהוא אויב העם, כמו D9. טוב, אני שמעתי את כל הרעיון. הרעיון היה מאוד משעשע. עמית סגל פשוט תיגן את השופט בדימוס, ונדמה לי שהוא הזיע יותר משהו בזמן שפולארד דפק לו בשגרירות, שהוא היה מזכיר הראשי של השגרירות בוושינגטון. אבל הוא הגן יפה על בית המשפט העליון. שמעת את הרעיון? כן, שמעתי את הרעיון, כמו 6,458 רעיונות עם שופטי עליון בדימוס שאמרו בדיוק, אבל בדיוק אותו דבר, ולא מסוגלים לשנייה אחת להגיד, רגע חבר'ה, אולי אנחנו, יש לנו איזה חלק במה שקרה כאן, אולי זה לא שהעם מטומטם חושב שאנחנו טיפשים, קצת לחשוב איפה הטעות שלנו, וזה הסמל הכי גדול לכמה בית המשפט העליון הוא לא באמת בית משפט, הוא מפלגה פוליטית של אנשים משוכפלים, ואם הם לא משוכפלים, אז כופים אותם לומר משוכפלים. עד שיגידו רוצה אני או שלא יהיו שופטים, פה הבעיה, ובזה צריך לטפל ומהר. אבל זה בדיוק הסיפור. תראה, אליקים רובינשטיין, אדם מאוד חביב. בתור אגב, ואדם ראוי. בכנס של לשכת עורכי הדין, לא הפסיק, כולנו התגלגלנו, לא, דווקא באתי, איש מצחיק מאוד. דווקא נדבר בכנס, וכולנו התגלגלנו על הרצפה, ואחרי זה היו לי שיחות איתו מאוד נעימות. איפה הבעיה? האנמיות הזאת, האי אמירת, אי התקיפות הזאת. הוא לא מסכים איתנו. לא, זה לא רק עניין של, גם אלה שכן מסכימים, ויש שם שניים או שלושה כאלה, לא מסוגלים מול חיות, מול פוגלמן, מול מזוז, שעומדים ככה בזה, הם לא מסוגלים, לא מסוגלים לבוא. אז נגיד להם את זה, זה חשוב להגיד, צריך להגיד בנימוס, צריך להגיד את זה. השופט אליקים רובינשטיין, כהרבה מאוד שופטים כיפות סרוגות, כל מיני בתי משפט, שלום מחוזי ועליון, הוא שופט שתמיד הקל עם החשוד ועם הנאשם. עכשיו, שים לב מה הוא אמר. דרך אגב, החונטה יכולה לכעוס עליו. שים לב למשפטים שהוא אמר. הוא אמר, לא נכון לדבר במוכנים אפוקליפטיים. מי שתומך בפסקת ההתבגרות הוא לא אויב הדמוקרטיה. מה שהוא אמר, ברוך השמש, מנסים להחליש את בית המשפט, וזה נכון. ובצדק מנסים להחליש את בית המשפט, כי בית המשפט, זה מה ש... בית המשפט יצא מאיזון, ולקח דברים, אני אגיד לך מה מחליש את בית המשפט. מחליש שאליקים רובינשטיין, הגדול, נותן פסק דין להרחיב את המטרז של האסיר, שזה פה בצילון יש יותר, ואז המדינה מגישה בקשה ומסכימה ונותנים ארכה של 10 שנים. על זה שמעת? זה החלשת מערכת בית המשפט. זה אני מסכים איתך. זה הכל. זה שאחרי שפרה שמו עליו זה. אני אמשיך את הדברים של ארי. ארי, את מה שאמר אליקים רובינשטיין, שזה לא נכון לדבר במונחים אפוקליפטיים, הוא אמר בנוגע לדברים שאמרה חיות, שזה הקץ לדמוקרטיה. אבל הוא מעידך דיבר במונחים שמנמיכים ומקטינים את העניין, כי הוא אמר שזה נעשה בגלל שלא כל כך לא נוח לנו עם בית המשפט הזה. האמת כמובן היא נמצאת באמצע. בית המשפט הזה לקח לעצמו הרבה יותר כוח ממה שצריך להיות לו. אנחנו מנסים לאזן, לעשות סדר בדמוקרטיה. אגב, זה קורה בכל הדמוקרטיה, זה קרה בכאלה מינונים. לא, העניין הוא שוב, שכל הזמן צריך להכניס לאיזון את המתח המובנה בין הרשות המבצעת לרשות המבצעת. צריך להסתכל פה לא בכמות, אלא לא, אני לא רוצה שמי ש... לא, יש משהו אחר. ברגע שהטיעון ישר רץ למלחמה על הדמוקרטיה, וצד אחד הוא קוצוני, וצד אחד הוא כאילו המתון והראוי והשקול, זה הופך, אתה בכלל לא יכול לתת, אתה לא יכול להגיד דברי ביקורת. הם מייצרים את הדלגיטימציה לבית המשפט העליון, כי הם מייצרים, בדיוק, הם לא נותנים להגיד את זה. ויודע מה הפתרון? אתה יודע, סליחה רגע, משפט אחרון. זו ההגנה האמיתית. אתה יודע מה הפתרון אבל? D9. D9, כן, הוא זה. הימור קטן, בעוד שבוע, שבועיים.